שלום לכולם וברוכים הבאים לתוכנית ללא צנזורה, התוכנית של העם מבתוך העם למען העם, והיום יש לנו אורח מיוחד, האדון שחף אלדר. ברוכים הבאים, שלום לך, איך אתה מרגיש היום? בוקר טוב, מרגיש מצוין, תודה על ההזמנה לראיון, מרגש להיות כאן, שיהיה לנו בכיף. אמן. נשמת הבוקר? נשמתי, כן. מדהים. אז בוא רק אני יכול לספר לצופים שאני הייתי אצלך בסדנת ריברסינג הראשונה בחיים שלי, וזה היה מדהים, זה היה לפני כמה שנים, באמת איך שאתה עושה את זה, והיה פשוט מדהים. בוא אולי תספר את מה הרקע שלך ואיך הגעת בכלל לעסוק בריברסינג. וואו, אוקיי. איך הגעתי לעסוק בריברסינג? אז למען האמת, זה היה במקרה, למדתי פסיכותרפיה טרנס-פרסונלית במכללת רידמן, והריברסינג היה קורס בחירה או קורס חובה, אני אפילו לא זוכר עכשיו, פשוט הגעתי וחשבתי שזה בכלל ריברסינג, ושזה קשור לשחזור גלגולים, והמורה שאלה בהתחלה, מישהו נשם פה פעם? ואני הסתכלתי עליה בציניות, וזה, מה זה מישהו נשם פה פעם? אני נושם כל הזמן, במין ציניות כזאת, ואחרי 3 שעות שהבנתי על מה היא מדברת, אז אמרתי אמן לכל דבר שהיא אמרה, ופתאום גיליתי טכניקה מופלאה לראות מעבר לרמות עצמי שהכרתי עד אותו רגע. מה, אתה יכול להיות יותר ספציפי? אתה יכול להיות יותר ספציפי? כאילו, מה הרגשתי בפנים שעולה בי תשוקה על החיים, והיה לי מרמורים וצמרמורות? מה היה לך? היה מלא, גם מרמורים וצמרמורות וכאבים פיזיים מטורפים, והגוף תפוס. אני חושב אבל שהאפטר אפקט היה יותר מעניין מהמסע עצמו עם הנשימה. אני ממש התחלתי לעשות ספורט. התחלתי לקום בבוקר ולעשות ספורט. ועד אותו זמן בכלל לא הייתי, כל קשר ביני לבין ספורט היה די מקרי בהחלט. התחלתי לאט לאט, וספורט מאוד איטי, מאוד עדין, עם הרבה טעויות. איזה שנה של טעויות. איזה ספורט? הייתי גר בתל אביב, הייתי רוכב על האופניים מדרום תל אביב לפארק הירקון, מעשן סיגריות על האופניים בדרך. ויוצא להליכות בחוף, והייתי עושה אימוני כוח כאלה, והייתי עושה הכל בתנוחות לא נכונות, בעצימות לא נכונה, אבל לפחות הייתי עושה. מה זה עצימות? עצימות זאת אומרת לנסוע על האופניים לאט מאוד. אוקיי, הבנתי. לא בעצימות, לא בעוצמה. לא במאמץ. לא במאמץ, אוקיי. יפה, אז עכשיו אני רוצה להבין, עדיין הלכת ללמוד משהו טרנס-פרסונלי ברידמן וזה, ופתאום היה לך במקרה את הריברסינג, ולא הבנתי עדיין, אתה אומר שעשית את זה, לא ממש הסברת מה הרגשת בסשן עצמו, אבל כתוצאה מזה התחלת לרכב על אופניים ולעשות ספורט. נראה לי אנחנו מפספסים פה משהו. זה הרבה סשנים, זה לא סשן אחד, זה הרבה סשנים. עברנו סשנים לכל מיני נושאים, לנושאים של עבודה עם רגשות, לנושאים של עבודה עם ילד פנימי, וכל מיני תובנות על תפיסות שלי לגבי עצמי, על מי אני, על מה אני, על היכולת שלי, על איך אני נראה מבחוץ. לראות רגע את הפער לפעמים בין איך שאני נראה מבחוץ לאיך שאני מרגיש מבפנים. אני חושב שהפער הזה הוא דבר מאוד מאוד משמעותי לגלות אותו. רגע, אבל צריך להבין, אתה אומר איך אני נראה מבחוץ, הרי אני חושב, אני מנסה להזדהות עם מה שאתה אומר, אז אני לא יודע איך רואים אותי מבחוץ, זה איך אני חושב שרואים אותי מבחוץ, והקטע שכנראה לא רואים אותי מבחוץ כמו שאני חושב שרואים אותי מבחוץ. אז על מה אתה מדבר בדיוק? נכון, אז לדוגמה, זה היה תהליך בקבוצה, אז גם עוברים את התהליך בתרפיה בקבוצה, ויש שיתופים מהקבוצה ושומעים פידבקים מהקבוצה. אז למשל נגיד במצבים שאני הרגשתי מאוד קטן ובמבוכה, אנשים תפסו אותי בעודף ביטחון, וזה דרש לעבור כל כך הרבה תהליכים, וגם להגיע למצבים שאחרי הנשימה אנחנו כל כך פתוחים לדבר יותר בכנות, ופתאום לקלוט שבזמן שאני מרגיש נבוך וחלש וקטן, אנשים תופסים אותי שאני מפגין אובר ביטחון. אתה מבין מה אני אומר? הבנתי, אז התשובה היא בעצם, בגלל שזה בקבוצה, אז אנשים אומרים לך, אתה נראה ככה, אתה נראה ככה, זה היה מבחוץ. כן. אוקיי, עכשיו רק עוד פעם, מי שעד עכשיו שמע, מה ריברסינג נשימות, על מה הוא מדבר? אז אני רגע אסביר לאנשים משהו, מה זה ריברסינג? תארו לכם
שאתם מגיעים לסשן, ששחף הוא המדריך, ויש איזה 10-15 אנשים על מזרונים בתוך מתחם יפה, כמו חדר מדיטציות כזה, או חדר יוגה, והוא אומר לכם, תתחילו לעשות ככה, לנשום, לא ככה כמו שאנחנו רגילים, בקטנה, אבל ככה. שימו לב, אני מכניס את כל הריאות, אוויר, ומוציא עכשיו. מי עושה דבר כזה ביום יום? כבר עכשיו אני מרגיש, אני מרגיש עכשיו כאילו הראש שלי מסתחרר, רק מהקצת שהכנסתי ושהדגמתי הרגע. אז עכשיו לא עושים איזה 2 דקות, עושים איזה שעה. אתה יושב ככה. בוא, אני מבקש אותך, צופה יקר, עצרי רגע ותעשי ככה. תעשי ככה דקה. ואז תשאלי את עצמך, איך עושים דבר כזה שעה? עכשיו, מה אני בתור אחד שהיה לקח את כל הסמים שרק אפשר, ו-LSD, ואיואסקה, ופטריות, ומה לא, ושמעתי אנשים שאומרים, אני יכול לבוא לזה בצורה טבעית. ואמרתי, יאללה טבעית, בוא נראה אותך בצורה טבעית מגיע למה ש-LSD עושה. ווואלה, הייתי בשוק, שבאתי אליך אז לסשן אחרי זה, אני זוכר ששכבתי ועשיתי את הנשימות, והתחילו נקפצו לי הידיים, כאילו האצבעות נתפסו לי ככה, וכל הגוף קיבל אביתות, וכאילו התחלתי להרגיש משהו קצת סייקדלי, זה לא LSD, אבל וואלה, התחלתי להבין שיש אולי אפשרות קטנה להגיע למקומות מאוד מאוד גבוהים, בצורה טבעית. אז אולי אתה יכול להסביר פיזית מה קורה בגוף, למה נקפצו לי הידיים, ולמה פתאום הרגשתי את החוויה הטיפה פותחת תודעה הזאת. כן. אני יכול לתת את ההסבר שלי. אני חושב שההסבר, להסביר פיזית, מדעית, מאחר ועשיתי כל כך הרבה סשנים, גם בעצמי וגם לאנשים אחרים, וראיתי כל פעם תופעות אחרות על עצמי, אז הבנתי שהצורך שלי בהסבר המדעי, הוא היה לחזור לשליטה, להיות בשליטה, להבין למה ואיך זה קורה. אני רוצה גם לדייק משהו שיבינו, כי מה שהדגמת הוא יפה, אבל צריך לזכור, אנחנו מתחילים את זה, אנחנו בונים את זה, את הנשימה עד שאנחנו מגיעים באמת לשיא המאמץ, ושם מה שאתה קורא פסיכדליה, אני קורא תודעה מתרחבת בעצם, כן, יש משהו מאוד, יש גם הרבה הרפאיה בנשיפה, זה כמו doing being, לתת לאוויר לצאת מעצמו, שזה אומנות בפני עצמה. רגע, אז ה-doing זה הנשימה, וה-being זה הנשיפה. ה-doing זה השאיפה, ההכנסה של האוויר, וה-being זה הנשיפה, עד שזה מתחיל לקרות מעצמו, תודעה מתרחבת, משהו משתחרר, אני מתחבר לשאלה שלך, שאנחנו מכניסים אוויר למקומות שהיו, נקרא לזה חשוכים, או מודחקים, או אפילו אני אגיד מבולגנים, או לא בקיול, נכון? כמו קובייה הונגרית, היא מבולגנת, אז היא לא מקוילת, אבל יש לה את כל מה שצריך בשביל להיות מקוילת. הרבה אנשים מתייחסים לריברסינג כניקוי, אני גם מבין את זה, אבל אז זה גם אומר שאני מלוכלך אם אני צריך את הניקוי. אני יותר אוהב את המושג קיול, אני רגע פתאום חוזר לסנטר, כל הצלעות, כל הפאות של הקובייה באותם צבעים, ומשהו נרגע, משהו נרגע. אתה יודע, בקבלה שמעתי שאומרים שהמרחק הכי גדול בעולם הוא בין הראש ללב, ואני חושב שיש משהו באמת בקיול הזה, שמחבר אותנו לכוונה שמחברת בין הראש ללב, ופתאום אפשר לראות דברים בצורה בהירה יותר, ברורה יותר, פחות שיפוטית, פחות ביקורתית, פחות רגשות אשמה, כל מיני כאלה, כן. על העבר. אז מה שקורה, אם אני אקח את זה, כאילו להסבר המדעי, אבל מתוך התפיסה שלי, בצורה הכי פשטנית שיכולה להיות, אנחנו אשכרה, ליטרלי, נושמים אל הלב, והלב מתרחב. הלב הוא שריר, נכון? וכמו שאני מרים משקולות, אז נגיד השריר היד קדמית, אני ארים, אז פה השריר של הלב, גם הפיזי, אבל יותר הרגשי והרוחני. פתאום הוא נפתח, והוא נעשה יותר חזק מהשריר השכלי, ואז אפשר להתחיל לראות דרך הלב. אני רוצה לספר לכם על מתקשרת, שלדעתי היא אחת המתקשרות הטובות בארץ. אני אישית עברתי אצלה 10 תקשורים בשנים האחרונות, תקשורים מדויקים, אמינים ומקצועיים ביותר. לשמחתי, יש לי סידור מיוחד עם דור המתקשרת, שכל מי שיפנה אליה
ויאמר לה שהוא הופנה על ידי ללא צנזורה, יקבל הנחה של 5%. אם כן, זהו האתר של דור המתקשרת. כפי שאתם רואים, היא מתקשרת עם ההדרכה הגבוהה שלכם. לכל אחד מאיתנו יש הדרכה גבוהה, והתקשור יכול להיות בכל נושא אישי, פיזי, נפשי, בריאותי, יחסים, קריירה ועוד. בהמשך האתר אפשר לראות את דור בעצמה מסבירה במשך 1.5 על מה מדובר. כאן אנחנו רואים לקוחות שמספרים על החוויה שלהם מהתקשורים שהם עברו אצל דור. יש פה עוד הרבה אינפורמציה מאוד מעניינת בהמשך האתר, אבל אני רוצה להפנות את תשומת לבכן למסלול המשולב עבור נשים בלבד. זה מסלול מיוחד ביותר, שאני לא מודע לאף אחד אחר שמציע את זה. מדובר בשילוב בין תקשור לבין טיפול רפלקסולוגי, וגם תטא הילינג, רייקי, דמיון מודרך וקואוצ'ינג. הטיפול הזה הוא עבור כל אישה שסובלת מכל מחלה, או בעיה פיזית או נפשית. כל פרטי ההיקשרות של דור המתקשרת יופיעו מתחת לרעיון הזה, אז כל מה שנותר לכם לעשות זה ליצור את הקשר ולומר לה שמיכאל בלום ללא צנזורה שלח אתכם. מדהים. עכשיו אני זוכר שמלא אנשים בכו שם, בוכים, זה יללות ויבבות ובכי ומוציאים, ואני שוכב ואומר, למה אני לא בוכה? למה אני לא מתקשר, אני לא בוכה? למה? למה לא בוכה? שחף, למה אני לא בוכה? בסשנים. תראה, קודם כל אני לא יודע יותר טוב ממך, זו שאלה טובה. אם אתה רוצה אני אזמין אותך לבוא עם השאלה הזאת עוד פעם לנשום אולי, ולקבל עליה תשובות. אחד הדברים החשובים באמת העבודה שלי גם השתנתה. אתה היית אצלי, אם אני לא טועה, ב-2016 או 2017, בנווה צדק, סטודיו לריקוד זה היה. העבודה שלי השתנתה, היום אני מאוד מאוד מחבר לפני זה גם לכוונה, למה רוצים להשיג מהנשימה. אתמול הייתה סדנה, ומישהי אמרה בסוף הסדנה שהיא הבינה שהיא באה לסדנה לבכות ולא לנשום בכלל. אוקיי? אז זה תלוי מה הצורך של אותו בן אדם ומה עולה שם, ולאו דווקא מה שאני אבקש זה מה שאני אקבל. אבל חשוב שאני אבקש משהו שהוא מדויק לכוונה שלי. אז מה אנשים מבקשים לדוגמה? תן דוגמה איזה כוונות אנשים מביאים. בסופו של דבר יש משהו שאני קורא לו סולם הכוונה, אוקיי? שבן אדם רוצה משהו, אוקיי? והוא לא תמיד מקוון לסוף הדרך, הוא מקוון או לאמצע, לאמצעים. אמצעים הם גם אותיות אמצע, נכון? נגיד זוגיות, כסף, רכב, עבודה, כל מיני דברים. אז אני רוצה זוגיות כדי להשיג זה, אני רוצה כסף כדי שיהיה לי ביטחון נגיד. כן, יש רבדים לדברים. אז זה אמצעים, ויש גם כוונה שלילית, שכוונה שלילית הרבה פעמים זה להיפטר ממשהו. אני רוצה להיפטר ממשהו, אוקיי, למה אתה רוצה להיפטר ממשהו? מה, ממחלה נגיד? מחלה, כאב רגשי אפילו, מפרידה, מזוגיות או אובדן, או חלילה כל מיני דברים באמת טראומטיים, שעכשיו אנחנו גם נמצאים בתקופה כזאת שמכבידים על הלב של אנשים. כן. אז זה ואז הכוונה. כן. הנקודה שבסופו של דבר, אם רגע נצא מהנפרדות שלנו, כבני אדם שונים, ונלך רגע לתודעת אחדות, כולם מחפשים בערך את אותו דבר, כל אחד יגיד את זה אחרת, וג'וזף קמבל היה חוקר תרבויות, שמעת עליו פעם? לא, תומאס קמבל שמעתי, אני חושב. אוקיי. ג'וזף קמבל, יש לו תיאוריה על מסע הגיבור, שהוא חקר גיבורים מכל מיני תרבויות, והוא מצא שיש להם שלבים במסעות שלהם, בתהליכים שלהם שהם זהים, ובסוף כולם מגיעים ומחפשים את המנוחה. אוקיי, אבל זה לא המנוחה. מנוחת הגיבור. כן. הלוחמים, מנוחת הלוחם. מנוחת הלוחם, כן. אז זה לא המנוחה של לשבת עם הבינג'ים, כן? זה מנוחה פנימית, זה רווחה פנימית. אז בסופו של דבר, או תחושת שייכות שמביאה למנוחה, אז בסופו של דבר אנשים כמאים לשייכות, לשקט, לרוגע, למנוחה, לביטחון, לדברים כאלה. בסופו של דבר גם הכוונה היא הרבה יותר, היא חוויה. זה לא הרצון מה אני רוצה, זה החוויה של באמת זה מה שאני רוצה. כמו שכתוב בתפילה,
בכל לבבך, ובכל נפשך, ובכל מאודיך, או בכל נפשך, ובכל לבבך, כן, כן, כן. ובכל מאודיך. אז באמת להיות בתוך הרצון, בתוך החוויה הזאת, כי רצון זה חוויה. הוא רגיל להידבק, אני רוצה משהו, אבל הרצון הוא חוויה שלעצמה, סוג של כן. רגש. אתה יודע, תראה, יש לי פה, אני לא יודע אם רואים, אבל זה אמירה... כן, מה כתוב פה? איך אתה מאיית אהבה? אתה תרחיק קצת, אתה לא מאיית את זה? מרגיש את זה. מה זה, פו הדוב? כן. נכון, מדהים. תשמע, יש לנו פה כל כך הרבה שאלות מדהימות שאני רוצה להגיע אליהן, זה היה רק עכשיו כזה טעימה, עשינו כזה background לכל העניין, אז בואו עכשיו נעשה מעבר חד, שאחר כך נחבר אותו, לסרט המטריקס, מטריקס. בוא תעשה סקירה ואנליזה של הסרט המטריקס. אוקיי, אז אני חושב שזה לא בדיוק מעבר חד דווקא, זה בדיוק מתחבר לעניין הזה. כל הסקירה והאנליזה, אני אומר, זה מהרהורי ליבי. כן, זה... לא יודע מה התכוון המשורר, אבל אתה יודע, אני ראיתי את מטריקס 4 בשנה האחרונה, אני לא יודע אפילו מתי הוא יצא, ובסוף הסרט מטריקס 4 אמרתי, מה זה, הם היו צריכים להפסיק באחד. כאילו אחד היה טוב, היה מעורר השראה, היה מדהים, וזהו, וארבע כבר היה ממש מצועצע והוליוודי, וכאילו לא התחברתי, ואחרי יומיים התחילו ליפול לי הסימונים, איזה גאוני. זה 4. הוא באמת עשוי בצורה מאוד מאוד הוליוודית, כי גם האפקטים והטכנולוגיה מאוד מאוד השתפרה. אבל מבחינת המהות, מבחינת התוכן, ואם לוקחים את כל 4 הסרטים, זה מדהים. אנחנו מתחילים בניאו, אני לא זוכר אפילו את השם שלו, שהיה המקורי. אז הוא בעצם פיראט מחשבים, שהוא סגור בחדר, כמו שזה נראה, הוא אנטי סוציאלי. כן, הוא כל החיים שלו, יש לו מלא מסכים, הוא רואה את העולם דרך מסכים, הוא מתכנת מחשבים, מתכנת כנראה תוכנות פיראטיות לאנשים ומרוויח מזה כסף, ואז איכשהו באים אליו לקנות ממנו את התוכנה, וכתבו לו במחשב לעקוב אחרי הארנב הלבן, והוא רואה את הקעקוע על האישה, אז הוא לא יכול להתעלם, והוא יוצא מהבית שלו, ואז הוא מתחיל לגלות, ומציעים לו כאילו לראות מחוץ למטריקס. עכשיו, בחברה שלנו, רוב האנשים שאומרים להם לצאת מהמטריקס, יש איזו תפיסה של איזו פנטזיה לאיזה חופש. לא, אני אצא, אני אהיה משוחרר, אני לא אצטרך את הכסף, אני לא אהיה משועבד לכסף, כל מיני דברים כאלה, נכון? או לאוכל, או לתאווה, או כל מיני דברים כאלה. עכשיו, הוא יוצא מהמטריקס, הוא לא יוצא לשום חופש. הוא יוצא, יש לו אחריות מטורפת על הכתפיים שלו, הוא יוצא לשיעורי initiation, איך אומרים? כן, אני יודע, initiation זה טקס... חניכה. חניכה. הוא עובר חניכה לאומנויות לחימה, לכל מיני דברים כאלה, והוא יוצא להילחם, ומטריקס 2 ו3 זה סרטי מלחמה, שאו שצריך לראות, או שאני באופן אישי צריך לראות בסלואו מושן כדי להבין במה קורה, או לראות בפסט פורוורד כדי שיעבור מהר, כי זה... כן. הכל במהירות, הכל מלחמה. ואז במטריקס 4, הוא חוזר להיות מתכנת מחשבים בודד. בחברה גדולה הפעם. והוא מתכנת את השלושה סרטים האחרים כמשחק מחשב, או משהו כזה, והוא לא זוכר, הוא לא בדיוק זוכר את מה שעבר עליו, וכל פעם שיש לו הבזיקים של זיכרונות, אז לוקחים אותו, הוא מגיע לפסיכיאטר, והפסיכיאטר אומר לו שזה מצב פסיכוטי, שהוא צריך את הכדורים, ושיחזור לעבודה, ושיקח את הכדורים. וואלה. כן. אוקיי. צריך לראות את זה, לא ראיתי. נו. כן, אז אני אעשה לך ספוילר. לא, תעשה, זה סרט שצריך אותו 30 פעם, ולקרוא על זה מראש, וכל מילה שם להתמקד. לא תהרוס. ממש, וואו. יש שם חלק שאני עדיין לא זוכר, אני צריך לראות את זה שוב, שהפסיכיאטר פוגש אותו, והוא עוצר אותו, הוא מקפיא אותו, ואז הוא מדבר אליו, הוא אומר לו שם דברים, אני לא זוכר בדיוק מה הוא אמר. אבל לצורך העניין, ואז מגיעים החבורה של המטריקס בגלגול אחר, כאילו מורפיוס וכל אלה מגיעים בגלגול אחר, איכשהו הם מוציאים אותו, ואז הוא מגלה, זה מתחבר לפער שגם אמרתי על עצמי, הוא מגלה שהוא רואה את עצמו במראה, הוא רואה את עצמו כקיאנו ריבס, מבוגר, אבל כל שאר העולם רואה אותו אחרת. והוא לא יודע שלא רואים את איך שהוא נראה. אתה מבין מה אני אומר? הוא רואה קיאנו ריבס, הוא רואה קיאנו ריבס,
והעולם הוא לא רואה קיאנו ריבס, הוא רואה דמות אחרת. אוקיי. והוא לא יודע את זה. אז זה כמו שאמרת מקודם בסדנה, כן. שאיך רואים אותך, יש אוקיי, פער. והוא לא יודע את זה, אז מה כן. זאת אומרת הוא לא יודע, אז מה הוא כן יודע? הוא חושב שרואים אותו כמו שהוא רואה את עצמו, שרואים אותו כקיאנו ריבס, כן. אבל זה לא. אוקיי. כן, רק כשהוא יוצא מהמטריקס הוא מגלה את זה. עכשיו, הוא היה פוגש את טריניטי. כן, טריניטי היא האישה שהוא הכיר בעצם במטריקס, והוא היה פוגש אותה במסעדה, והיא לא זיהתה אותו אף פעם. אני גם חושב שהוא לא זיהה אותה, אבל כל פעם שהוא ראה אותה קרה לו משהו. נו, אז מה המשמעות של כל זה? בואו ננסה להבין. ואז בסופו של דבר, הוא הופך להיות מהבחור, הפיראט מחשבים האנטי-סוציאלי, לגבר שמוכן להילחם על הכל, כדי להציל את האישה, את טריניטי, כי הוא מבין שהוא לא האחד בלעדיה, רק שהם ביחד, הם מה שנקרא האחד. רק הביחד זה הכוח. אז הוא חוזר אל הצורך הזה להיות ביחד, אל ההזדקקות האנושית לאנושיות. אוקיי, עכשיו מה המסקנה שלך מכל זה? למה בכלל הבאנו את זה? למה בכלל הבאנו את כל הסיפור הזה? כי מה... למה הבאנו את זה? כי דיברנו על הפערים, על הכוונה, כי שאלת אותי בהתחלה, עוד לפני שנפגשנו, שאלת אותי על מה השיחה, אז נתתי את הרעיון הזה, אני חושב שזה מודל העבודה הרבה פעמים לעבודה עם טראומה. כן, בסופו של דבר אנחנו רוצים לעבוד אני עובד עם פסיכותרפיה טרנס-פרסונלית, הריברסינג זה חלק מזה, אבל אם ניקח את הריברסינג לכלי שיכול להטיב איתנו בחיים, הוא לא כלי לפן. אוקיי, זה לא לעשות פן, רוב האנשים לא תמיד זה גם כיף, זה קשה הריברסינג, לנשום, לעבור, לחצות דרך השומרי הסף של האגו, דרך המקום הזה אל מחוץ למטריקס בעצם, ולפגוש עולם אחר, אז אני חושב בסופו של דבר זה כלי לעבודה טיפולית, תרפויטית, לעבודה עם הפער שנוצר בין הבפנים לבחוץ. אז רגע, איך זה קשור לטראומה? הפער בין, הטראומה, מה שהיא מייצרת בסופו של דבר, זה פער בין הבפנים לבחוץ. אוקיי, בואו נחזור על זה. אז הפער בין הבפנים לבחוץ, זה הפער בין איך שבאמת רואים אותי, לאיך שאני חושב שרואים אותי, או לאיך שאני רואה את עצמי. ולפעמים גם למה שאני מרגיש בפנים, למה שאני מבטא בחוץ. אוקיי. אוקיי, אז זה הכל יכול להיות ככה. אתה יודע איך אומרים פצע בלטינית? טראומה. כן, טראומה, גם באנגלית, אם אתה בתאונת דרכים, אז יש לך טראומה, כאילו פיזית, לגוף, הכוונה. כן, עכשיו הפצע הזה הוא לא תמיד מגליד, הפצע הנפשי. הוא לא תמיד מגליד אחרי שהמקרה עובר, ואז הפצע נשאר, והפצע מייצר פער בין הבפנים לבין הבחוץ. ואת הפער הזה הרבה פעמים אפשר לנסות למלא דרך התמכרויות ואכילה רגשית וכל מיני דברים כאלה. ואז דרך הנשימה אנחנו יכולים להתחיל לצמצם את הפער, אבל זה חייב להיות מלווה בעבודה תרפויטית שתומכת את זה, ולא רק לנשום, כי רק הנשימה יכולה גם להגדיל את הפער. כי אתה יכול להתרחב, כמו שאמרת, לחוויות פסיכדליות או לתודעה מאוד מאוד רחבה, ואז יכול להיות פער יותר גדול, כי זה יכול להגיד לי, אוי, אז איזה מיוחד אני שאני חווה את החוויות האלה. ואני חושב שאני יותר מיוחד מאחרים, ואז הפער גדל. ואני מיוחד בדיוק כמו כולם. כן, אז תגיד, אתה יכול לתת דוגמה, נגיד, לעבודה עם ריפוי של רגשות? עם עבודה של ריפוי רגשי? כן. אז תראה, קודם כל העבודה עם הריברסינג בעבודה של העניין עם הרגשי, היא יכולה להיות טריקית, כי היא מביאה מאוד מאוד מהר באופן יחסי לפורקן רגשי. ופורקן רגשי הוא לאו דווקא ייתן לנו את העבודה הרגשית, זה כמו לפרוק שוב ושוב ושוב ושוב, ומשהו משתחזר. אז בסופו של דבר העבודה האמיתית הרגשית, היא נוצרת בין המטפל למטופל, שאפשר גם לתקשר את זה ולאבד את זה ביחד, ולראות מה עלה במפגש הקודם, ואיך זה מתבטא גם בחיים היומיומיים בחוץ. אנחנו לא רוצים לברוח מהם, אנחנו רוצים להתחבר אליהם יותר. ואז לראות איך בעצם העבודה הרגשית הזאת, איך רגש, בכלל תפיסה של מהו רגש. אוקיי, זה כבר דבר שהוא מורכב בפני עצמו. לתפוס מה זה רגש. כמו שאמרתי על רצון, שרצון נדבק, אני רוצה כזה, אני רוצה שוקולד, אני רוצה כסף, אני רוצה בית, אני רוצה מכונית. רגע, אני רוצה לרצות, להישאר עם הרצון, לחיות רגע את הרצון הזה. ואז גם עצב, כעס, שמחה, אוקיי?
מבוכה, הם רגשות, ולרמת האגו שלנו, לרמת העצמי, או אולי אפילו העצמי הכוזב נקרא לזה, יש נטייה לקשור סיפור לרגש. אפילו אני יכול להגיד שלפעמים זה קונספירציה, פנימית, כן? של מין מקום, אני כועס עליך כי יש לך רקע בצבע כזה, אוקיי? יש בי כעס, יכול להיות שהצבע של הרקע מעורר בי את הכעס הזה, אבל יש בי כעס, אני עצוב כי, אני שמח בזכות. רגע להפריד, להיות עם השמחה, אוקיי, יש את הסיבה, יש את הטריגרים, אני לא ממעיט בערך שלהם, אבל הטריגרים האלה הם קצת באמת יותר המטריקס, ומה שאנחנו לומדים גם בעולם המיינדפולנס והמדיטציה, זה רגע לשעות עם הרגשות. כן. לשעות עם רגש. אז רגע, עולם המדיטציות, נגעת פה במילה גדולה, אני במקרה בימים אלו מתעסק במדיטציה, פעם ראשונה בחיים, עד היום הייתי אומר שאני לא מצליח, ניסיתי מדיטציה, זה לא עבד, זה לא בשבילי, אני לא מתקשר, אני לא זה, אני לא בוכה, אני לא יודע לעשות מדיטציה, אבל וואלה, פתאום אני הורדתי את האפליקציה של סאם הריס, שמעת עליו? סאם הריס? אז זה האפליקציה, מיינדפולנס, מדיטציה, זה ממש כמו ללכת, זה בכלל כמו אימון כושר, זה אין שם שום איזה להירגע ולתת לצבעים, לשטוף אותך, ופתאום תגיע לאיזה בליס, ממש לא, זה לשבת ולשים לב למחשבות, להיות ככה, מה המחשבה הבאה? אני כולי דרוך, אני מחכה לראות מה המחשבה הבאה שתעלה. נו, מה זה? בום, עלתה מחשבה, אוי, צריך רעיון מחר עם... ואז אתה פתאום קולט שאתה כבר לא עושה את זה, אתה כבר לא מנסה לשים לב מה המחשבה הבאה, כי אתה כבר נפלת למחשבות ונרדמת בעצם, נרדמת לתוך המחשבות, ואתה כבר לא שם לב יותר, ואז אתה נזכר, אז למה אומרים לשים לב לנשימה? כי ברגע שאתה שם לב לנשימה, זה מאוד מאוד קל לשים לב למחשבות. אם לשים לב למחשבות בלי לשים לב לנשימה, זה הרבה יותר קשה מאשר לשים לב למחשבות אחרי ששמת לב לנשימה. וזהו, פשוט תעשה את זה כל יום, 10 דקות, אז מצליח פחות, מצליח יותר, אבל לאט לאט משהו קורה שם, ואני ממש מתחיל לשים לב שבאמת משהו קורה, זה מדהים, ואני מתכוון להמשיך, כמו שאני הולך לחדר כושר פיזי, להתאמן, אני גם ממשיך מהמיינדפולנס, אז איזה קשר יש לך למדיטציות, איזה מסוג מדיטציות, מיינדפולנס, מה אתה עושה, מה אתה ממליץ, מה אתה מציע? וואו, קודם כל אני אגיד שהריברסינג זה היה השער שלי למדיטציה. קודם כל, אני חושב שהריברסינג לוקח אותי מעל המהירות של האגו, לעבור מעל המהירות של האגו, והמדיטציה מתחת למהירות של האגו. והרבה יותר מעניין המתחת, בעיניי, אבל לקח לי הרבה זמן להגיע, כי הייתי בן אדם של doing, אז הריברסינג מאוד עזר לי. אז להגיע מתחת למדיטציה, קודם כל זה שמצאת מורה זה מדהים, חשוב להיצמד, אחד הדברים שלמדתי אחרי כמה שנים זה למצוא מורה להיצמד אליו, האמת שבדיוק אתמול בלילה נפטר אחד המורים טובים יותר שהיו בארץ, יונתן דומיניץ זיכרונו לברכה, ובאמת יצא לי לשבת איתו בכמה ריטריטים, וואו, באמת, יש לו, אם מעניין אותך, בעמותת תובנה יש הקלטות שלו גם, והוא ידע להסביר דברים מאוד מורכבים בפשטות. הוא פתח לי הרבה דלתות, ויש הרבה מורים טובים בארץ, וגם בחול, כמו שאמרת, הבחור הזה שהכרת. וואו, אז רגע, השאלה שלך זה מה הנגיעה שלי בזה? איזה מדיטציה עשית היום, או אתמול או שלשום? איך אתה עושה אותה? תספר, אתה יושב, אתה עוצם עיניים, מה אתה עושה? יש לי כל מיני תרגולים, אני לומד בזרם בודהיזם תרוואדי באופן כללי, לומד בעמותת תובנה. תשמע, זה תקופות. היום נגיד, ישבתי וחזרתי לאלף בית של התרגול מדיטציה, שקודם כל בהקשר למה שאמרת, הייתי אומר לכל מי שחושב שהוא לא מצליח לעשות מדיטציה, שמדיטציה לפני שזה לשבת בשקט, זה לשבת ברעש. והרבה פעמים השקט מתגלה אחר כך, ואנחנו לא יכולים להבין שזה בזכות זה שישבנו ברעש. אבל אני חושב שבאמת התרגול הבסיסי והראשוני, ואחד המשמעותיים, כמובן זה לשים תשומת לב בנשימה, אבל זה לזהות את הקשיים. אתה התייחסת בעיקר למחשבות. יש מה שנקרא הקשיים או האורחים, שיש 5 קשיים שאם אנחנו מזהים אותם, אז אנחנו
אז אנחנו כבר בהתחלה טובה. כי הם האויבים הגדולים. מה הם? וככל, תמנה אותם. אני אגיד. וככל שאנחנו נתקדם למצבי תודעה רחבה יותר, אז הקשיים יגיעו בעוצמה יותר גבוהה יותר, אנחנו יכולים להיות יותר ערוכים להם, מוכנים להם. אוקיי? אפרופו טיפול רגשי, אני גם מחבר את זה לטיפול רגשי, זה לא להיפטר מחרדה נגיד, זה ללמוד להיערך אליה, להתמודד איתה. מעניין, ואתה אומר שזה מגיע, ככל שאתה יותר לומד להתמודד, אז הקשיים יותר גדולים, אבל גם יש לך את הכלים להתמודד איתם, אז מה, ככה זה ממשיך, ורק נהיה יותר קשה כל הזמן? או לא נהיה יותר קשה, נשאר אותו דבר, כי יש לך יותר יכולת להתמודד, אבל הקושי גודל, אז זה נשאר אותו דבר כל הזמן? זו שאלה גדולה, לא, זה נעשה יותר קשה, אבל יש יותר בשלות ויותר מוכנות, וזה לא מפתיע, זה פחות מפתיע נגיד. אז אולי זה לא יותר קשה, נשמע שזה יותר קל. זה שאלה. כן. הקשיים באים, אמרתי, הקשיים באים בעוצמה יותר גבוהה. אז מה הקשיים? יותר משכנעת. מה הקשיים? אז אני אגיד אותם, וגם אני אגיד שאם דיברנו על ניאו והמטריקס וקיאנו ריבס, אז ב-93 קיאנו ריבס שיחק את הבודה בסרט My Little Buddha, הסיפור על הבודה ואיך הבודה להגיע להערה. אז יש את 5 קשיים, שזה עייפות, זה עייפות, סוג של אימום חושים כזה, שיעמום. השני, זה, יכול להיות שאני לא אומר אותם בדיוק לפי הסדר, שני זה השתוקקות, תאווה, רעב לא בריא אבל, השתוקקות לא בריאה, השתוקקות שמגיע, הכל מגיע מחוסר סיפוק, טוב, תכף אני אגע בחוסר סיפוק. השלישי זה סלידה, זדון, כעס, התנגדות, שאני חושב שהוא אחד החשובים ביותר להבנה עמוקה ולעבוד איתו, כי אם אין סלידה, אז הכל בסדר. אם אין לי התנגדות למשהו, אז הכל בסדר. אז מה אם יש פה מחשבות? ואז מה אם המחשבות לא נעימות? אין לי סלידה מהם, אני בקבלה שלהם. אוקיי, אז סלידה, הרביעי זה אי שקט ועצבנות, והחמישי זה ספק. שבגדול ספק זה, שמעתי מכמה מורים שהספק מגיע בתרגול, צריך להגיד לו, אוקיי, אני שומע אותך, בוא נדבר על זה אחרי התרגול. כי הספק הוא אחד החריפים, הוא משתק. בין אם זה ספק בעצמי, או בלימוד, או במורה. כן. שלושת אבני החן בבודהיזם, זה הבודה, הסנגה והדרמה. המורה, התורה, והסנגה, והקהילה. והקבלה, זה הרב, החברותה, והתורה, והקבלה. אוקיי, אז זה מדיטציה? משהו רצינו להגיד על מדיטציה לפני שאנחנו עוברים הלאה? נגיד אחד הדברים במדיטציה זה נגיד להתחיל במשך תקופה ארוכה לשבת ולזהות את הקשיים האלה שהם מופיעים, את האורחים האלה, אפילו לכתוב, פתאום זה התעוררות להגיד יואו, הם כל הזמן מופיעים ואני כל הזמן בהתנגדות למשהו, למה אני בהתנגדות לזה? רגע, אז זה המטריקס? כי רגע, בוא רגע נעשה דבר כזה, נגיד שבן אדם, עכשיו נדבר שיחה תיאורטית, עשה מדיטציות וזה, ראה את כל 5 ההתנגדויות והפחדים והעניינים, והוא רואה את המחשבות שלו, והוא כל הזמן במצב של פיקוס על המחשבות, והוא מודע לכל מחשבה שעולה, אוקיי? לא משנה אם מחשבה טובה או רעה, אבל הוא מודע לה, כן? אז מה בעצם הבנו, אז זה נקרא לצאת מהמטריקס? אז האם זה אומר שכשאתה לפני שאתה מגיע לזה, אז אתה בעצם כל המחשבות האלה והקשיים האלה וכל האשליות האלה והשדים האלה, זה בעצם המטריקס? אז אני אמשיך רגע את העבודה אחרי 5 הקשיים, גם אפשר לראות את זה אחרי זה בסרט My Little Buddha, ואני גם יוריד מעליי את האחריות להיות זה שמגדיר את המטריקס, אלא באמת להביא את זה מתוך התפיסה שלי, כי כל אחד יתפוס את זה אחרת, אבל אני חושב גם מה שהם מראים שם, לא, אז אחרי שהוא עובר את 5 הקשיים, שהם מוצגים כמו 5 נשים שמנסות לפתות אותו, אז מגיעים כוחות הרשע הגדולים, על סוסים ופרשים, ויורים עליו אש, והוא יושב מתחת לעץ, והוא לא זז, וכל האש באה להגיע אליו, והוא לא זז, ואז ברגע האחרון כל האש הופכת לפרחים. ואז הוא רואה את ההשתקפות שלו במים, יוצאת מהמים, הוא רואה את עצמו יוצא מהמים, והוא אומר לו, ההשתקפות שלו אומרת לו, שמע, אתה מלך העולם, אתה עשית את מה שאף אחד לא הצליח לעשות, אתה הכי גדול. ואז הבודה אומר לו, אתה לא תבנה פה יותר את הבית שלך. אתה המלך של האגו שלי, אתה לא תבנה פה יותר את הבית שלך. ואז הוא אומר לו, מה אתה מדבר? אני הבית שלך. ואז הוא אומר לו, לא, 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 אתה לא תבנה פה יותר את הבית שלי.
ואומר האדמה תהיה העדה שלי ואתה לא תבנה את הבית שלך פה יותר, ואז רואים את הפנים של קיאנו ריבס הופכים לפנים של מלך הרשע, של כוח הרשע, פנים מכוערות כאלה, ואז כוח הרשע מת והבודה מגיע להערה. אני חושב שהנקודה הזאת, שזה גם אפשר להגיד שזה חלק נרקיסיסטי, שמגיע אלינו ואומר לנו עד כמה אנחנו טובים ומיוחדים לעומת אנשים אחרים. זה בסדר להיות טובים ומיוחדים, אבל לראות שכולנו טובים ומיוחדים, לא על חשבון מישהו אחר. ואני חושב שיש משהו פה שהוא מאוד מאוד טריקי, הוא יכול לבנות הגנה, והוא יותר קשור למטריקס בעיניי. אז מה זה המטריקס? של הנפרדות. הנפרדות. הנפרדות, אתה מדבר על נון דואליות, זה מה זה נון דואליות. כן. רמנה מהרשי וניסרגדת המהראג' והרבה מדברים על בכלל האדווייתא ודנטה, זה בעצם בלב של, אני אגיד, סאם האריס, במדיטציות שאני עושה, הוא בתכלס מדבר על נון דואליות, אבל הוא לא אומר את זה, הוא לא אומר בוא נדבר על נון דואליות, אבל אני קולט מההסברים שלו שהוא ממש מנסה לתת לי טכניקות להגיע לנון דואליות, להגיע לאחדות הזאת ולחוסר נפרדות. אז המטריקס זה בעצם הנפרדות. ברגע שאני נמצא במקום שאני אומר, אני מיכאל ואתה שחף, יש לי את הפחדים שלי ואת הבעיות שלי ואת המחשבות שלי, ואני משווה ומסתכל איך אני תופס את עצמי ואיך אחרים תופסים אותי, כמו שאמרנו, כל הבלבול הזה, זה המטריקס בעצם. וברגע שאתה מגיע למצב שאתה תודעה בלבד, ואתה לא חש את הנפרדות הזאת, אז אתה בעצם יצאת מהמטריקס, יוצא. כן, אני גם אגיד, אני חושב שכן, אבל זה גם להיות בשני המקומות בו זמנית, כי העולם הדואלי, אנחנו בכל זאת חיים בו. אנחנו לא רוצים להשמיץ אותו, להשמיד אותו. הטוב והרע, הנכון והלא נכון, השחור והלבן, הכישלון וההצלחה, הם חלק מהמציאות, הם חלק מהחוויה האנושית, שהיא יותר גדולה ממה שאני יכול להסביר אותה. אז יש גם את העולם הלא דואלי, ויש גם את העולם הלא דואלי. וזה לא מה? יש את העולם הלא דואלי ואת העולם הלא דואלי? ואת העולם הדואלי. אז יש את העולם הלא דואלי ויש את העולם הדואלי, אוקיי. כן. את העולם של הנפרדות ואת העולם של האחדות. אבל זה כמו ריקוד, שאתה קופץ נפרדות, לא נפרדות, נפרדות, אחדות, נפרדות. בסדר, אוקיי, תגיד, מה זה עבודה פסיכו-אנרגטית? שנייה, אני אענה, ואז גם זה מה שניסיתי להגיד במטריקס, הוא הופך מהעולם של הנפרדות, שהוא נפרד מהעולם, וגם ליטרלי המסכים מפרידים אותו מהעולם, לעולם של האחדות, שהוא מוכן לעשות הכל כדי להתאחד עם האישה, שהוא אוהב. כן. עבודה פסיכו-אנרגטית. עבודה פסיכו-אנרגטית זה עבודה שהיא בעצם מביאה גישות והתערבויות בטיפול פסיכותרפיה, בטיפול רגשי בדרך כלל, שמביאה אפשרויות להתערבויות שהן פחות עוסקות בפרשנות של הבן אדם. הן פחות מתעסקות בבן אדם כאיזושהי יחידה או בעיה שהוא צריך לפתור, ויותר מתעסק בעניין של המרחב. כמו למשל, אני אנסה... נראה שיש פה עכשיו איזו אווירה כזה, איזה מתח שאני אסביר מה זה פסיכואנרגיה. מה זה עבודה פסיכואנרגטית. אני כאילו מדבר על מה שקורה פה עכשיו. ואני לא מנסה להסביר לך את זה כדי שאתה תבין מתוך התוכן, אלא מתוך החוויה. יש פה חוויה עכשיו שאתה וכנראה גם הקהל, נרצו להבין מה זה עבודה פסיכואנרגטית. ואז אנחנו מדברים יותר על המרחב שקורה, שנפתח ברגע ששאלת את השאלה הזאת. ואז עבודה פסיכואנרגטית מציעה בעצם התערבויות, נקרא לזה פחות קונבנציונליות, פחות שכלתניות, ופחות לינאריות, פחות שמנסים להוביל מ-A ל-B בצורה של סולם, אלא בואו נראה מה קורה פה מעבר למה שאנחנו חושבים, רואים ומרגישים. ואז מתחיל גם להתעורר החוויה הלא דואלית במרחב הטיפולי. וואלה, תגיד, מאיזה סוג אנשים, איך אתה מטפל? לא דיברנו, אנשים באים אליך אחד על אחד, ממש כאילו כמו מטפל, פסיכולוג כזה? יש לי גם קליניקה בבית ינאי ובתל אביב, יש לי גם טיפולים קבוצתיים, לעבודה עם קבוצות של תהליכים, לא רק סדנאות חד פעמיות של ריברסינג, אלא עבודה שמשלבת בעצם פסיכותרפיה, עבודת תרפיה בקבוצה,
עם עבודה טרנס-פרסונלית, שזה נשימה, תנועה, דמיון מודרך, צלילים, לפעמים אנחנו לומדים כל מיני נושאים, כל מיני חומרים, עבודה בזוגות, בשלשות, איך לעבוד עם כעס, איך לעבוד עם תקשורת, איך להבין שיש המון דרכים לדבר את מה שקורה לי ברגע הזה, ומה הדרך שיכולה לייצר יותר קרבה ויותר תקשורת. כן. אז אמרת מה זה פסיכותרפיה טרנס-פרסונלית, רגע זרקת, זה, אבל בוא יותר ככה ממוקד, מה זה בעצם, הרי יש פסיכותרפיה טרנס-פרסונלית, זאת אומרת שהיא מעבר לפרסונה, אבל הפרסונה זה בכלל שקר, זה בכלל האשליה, אז אתה מעבר לאשליה של עצמך, והרי אין אני, כי זה הרי נון-דואליות. בדיוק, אז הפסיכותרפיה הזאת היא נותנת גם הרבה מקום לעולם שמעבר לעצמי. זה בעצם הזרם החדש של הפסיכולוגיה, אבל אם אני, וגם נשען מאוד על הפסיכולוגיה הקונבנציונלית ועל יחסי מטפל מטופל, שכבודם באמת במקום מונח, וכל העבודה הזאת של היחסים בין המטפל למטופל, של הפסיכולוגיה המערבית, אני חושב שזה אחד הדברים הכי רוחניים שפגשתי בעומקו של העניין. למה? מה תסביר? להבין מה שקורה. קשה, אז אני לא יודע כמה זה מתאים לתוכנית הזאת כרגע, אבל באופן כללי, איך המטפל הופך להיות בשירות המטופל, והחוויה שלו היא הופכת להיות חלק מהחלקים המודחקים של המטופל, או אפילו מהחלקים המוארים של המטופל. אבל אני לא מזדהה איתם, אבל אני מחזיק איזשהו חלק של המטופל, וממטופל למטופל החוויה שלי משתנה, וככל שאני יותר פנוי להיות שם בשביל המטופל ולא בשביל עצמי, או בשביל שנינו, בואו ניקח להדדיות, כי המטרה זה הדדיות בסוף, אז משהו גדול יכול להתגלות שם. אז רגע, תגיד, יש לך דוגמה למצב שאתה משקף, איך אמרת, את הפחד של הרגע הסברת שאתה, מה אתה עושה? אתה משקף לו את הפחד של עצמו, ואתה כאילו, תן דוגמה. לא אמרתי, אני יכול לשקף, כן, שיקוף זה אחד מהכלים. אז מה אמרת? אז תחזור על מה שאמרת, שכחתי מה אמרת, כן? המטפל, אני יכול להחזיק פתאום חלקים לא מודעים של מה זה אומר להחזיק חלקים לא מודעים? בדיוק. מה זאת אומרת שאתה, תן דוגמה שאתה בתור מטפל החזקת חלק לא מודע של מטופל? בוא נגיד שזה יכול להיות אפילו הפחד שהמטופל יעזוב עכשיו. אוקיי, הפחד שהמטופל לא יחזור לטיפול. אז אני יכול לקחת את זה לעצמי, שאני כשחף מפחד עכשיו שהמטופל לא יחזור לטיפול, ובתחילת הדרך שלי זה גם היה מתקשר לכסף, כי רגע אם הוא לא יחזור, אז זה גם הפרנסה שלי וכל מיני דברים כאלה, כן, וזה הרבה שעות של הדרכה, לעבוד עם זה שלי בהדרכה, וזה גם החלק שפוחד מפרידה, או מה שקוראים בשפת הארצית, חרדת נטישה, פתאום אני מחזיק איזשהו חלק בו שפוחד, שאולי אני בכלל יעזוב אותו. עכשיו זה מאוד מורכב, זה סבך אחד גדול, כן? אבל זה עונה על השאלה? כן, אז אני בעצם מבין שאם אתה יושב ואני מטופל שלך, פתאום אתה מרגיש, יש לך מחשבה, אולי הוא יעזוב אותי ולא יחזור לטיפול, אז יש מצב שזה בכלל אני מקרין עליך, זה בכלל פחד נטישה שלי שמתבטא אצלך במחשבה הזאת, אז אתה בעצם אומר לעצמך, רגע, מה זה המחשבה הזאת? זה בכלל המטופל מקרין לי את זה, אז אני אחזיק לו את הספייס הזה ואני לא אכנס לזה, או מה, אתה עובד עם זה כאילו. כן, או שזה קורה בזמן טיפול, או שזה קורה בוא נגיד, בסוף הטיפול אמרת לי איזשהו משהו, כעסת עליי או משהו, ואז אחר כך נשארתי עם הפחד שאתה לא תחזור. אוקיי, ואז אני צריך לעבוד עם זה, כן, בשביל זה אני הולך להדרכה. הבנתי. ולראות באמת איפה זה גם שלי, מה שנקרא איפה זה גם פוגש אותי, ואיפה זה של המטופל. כן, אז אתה אומר שפסיכותרפיה טרנס-פרסונלית זה כאילו הטרנד החדש בפסיכולוגיה, אז לא הטרנד, לא זוכר, אמרת משהו כזה, אז אני שואל אותך, מה כזה טוב בזה? אתה יכול להגיד הפסיכותרפיה טרנס-פרסונלית היא כל כך חשובה, בגלל שיש את הפער בין הילד הפנימי הפגוע, לבין המבוגר המדחיק, ואז הטרנס-פרסונלי, זה נותן מענה במקום הזה של, לא יודע מה, יש לך משהו להסבר למה זה טוב. פסיכותרפיה טרנס-פרסונלית, למה זה דבר טוב? מה היתרונות של זה? אני חושב שאני אגיד שהיתרונות של זה, זה שיש אנשים שמאוד מתחברים לזה, וזה מאוד עוזר להם להיכנס לטיפול ולתהליך, וזה לא יותר טוב מטכניקות אחרות בהכרח. זה לא העניין. אלא פשוט, אתה מבין, זה לוקח איזושהי גישה
שהיא קצת יותר רוחנית, והיא קצת יותר, מביאה קצת כלים יותר, נקרא לזה מודרניים, למרות שהם לא. הם מודרניים בעולם המערבי, אבל בעולם הקדום זה כלים מאוד מאוד עתיקים, אבל כרגע הם באים בשירות הטיפול הפסיכותרפי, אז זה מאוד מאוד מנגיש לאנשים שמתחברים לתחום הזה. כמו למשל אנשים שהיום עושים עבודה עם חומרים פסיכדליים, עבודה תרפויטית עם חומרים פסיכדליים, אבל לאו דווקא עם מטפלים, הם הולכים לכל מיני טקסים ומקומות כאלה, ואחר כך הם נשארים בלי אינטגרציה, והם צריכים לעשות אינטגרציה כדי שזה יעבור תהליך של הטמעה. הטמעה, אם מתרגמים הטמעה ללועזית, אני חושב שזה גם פוטוסינתזה, שזה מדהים בעיניי העניין הזה. לעבור את התהליך של ההטמעה והאינטגרציה, ואז האנשים האלה הם הרבה פעמים גם התחברו לעבודה יותר טרנס-פרסונלית לאינטגרציה, ואנשים שהיו הרבה שנים בכל מיני טיפולים כאלו ואחרים, והרגישו שאין תנועה, ופתאום פה הם עובדים עם הנשימה, עם המדיטציה, עם הגוף, עם עוד כלים שהם מעבר לשיחה. אבל המהות של זה השיחה, ואני רוצה להגיד עוד משהו על המושג טרנס-פרסונלי, שאני חושב שזה יכול, פשוט טרנס-פרסונלי זה רמה של אומנות, של כל מקצוע. זאת אומרת שיכול להיות נגר טרנס-פרסונלי, ויכול להיות, בוא נגיד שציירים, הציירים שהצליחו בסופו של דבר, אז הם היו ציירים טרנס-פרסונליים, זה בעיניי. כל דבר, יכול להיות אפילו מתדלק או קופאית, שהיא טרנס-פרסונלית, כי היא עושה את זה עם תודעה רחבה ועם לב פתוח. אני חושב שגם הרבה פעמים אפשר לראות את זה, כל מיני נותני שירות. אתה רואה שמישהו באמת שם עם השמחה שלו, עם הלב שלו, הוא שם כל כולו לתת, להיות. וזה באמת הרמה הטרנס-פרסונלית, ואז אני חושב שיש המון המון פסיכולוגים קליניים, שהם בעצם טרנס-פרסונליים, הם פשוט לא יקראו לעצמם ככה, אבל באמת הם כבר ברמת האומנות שלהם. אז אתה מבין? אז אני חושב שזה, הטרנס-פרסונלי זה רובד. אוקיי. בוא נחזור רגע לפער שנוצר בין הבפנים לבחוץ, ואיך זה נוצר. אז מה זה הפער בין הבפנים לבחוץ, ואיך זה נוצר? אז בדרך כלל זה נוצר מאיזושהי חוויה שהיא נחוותה כטראומטית, היא לאו דווקא טראומה, זה לא חייב להיות משהו גדול, קיצוני שקרה, אוקיי? יש את הדוגמה הפשוטה של חרדת נטישה, של ילד שאימא שלו איחרה לקחת אותו מהגן. היא רק איחרה. באמת, לא באשמתה, לא בהכל, אבל אין מה לעשות, היא איחרה. עכשיו, הוא קטן, הוא צעיר, הוא נפגע, הוא היה מבועל, הוא היה מפוחד, ולאו דווקא שזה קיבל עכשיו איזה תוקף. אמא באה, לקחה אותו, לא בטוח שהיא ראתה שהוא מבועל, לא בטוח שהוא הראה את הבעלה, כי הגננת אמרה לו תירגע, וזה, הוא איכשהו הצליח לבסט את זה, והוא נשאר עם זה לבד, וזה לא דובר. ואז הוא נשאר עם החוויה לבד. עכשיו, החוויה לא עברה, היא לא נעלמה אחרי שנה, היא נשארה בפנים, והוא כבר בן 18, וזה משפיע לו על החיים. עכשיו, אי אפשר להאשים את האמא, ואי אפשר להאשים אותו, אי אפשר להאשים את הגננת, אני לא בא בטענות, דברים כאלה קורים. נוצר פער בין הבפנים לבחוץ, אם נרצה ואם לא. אבל מה הפער בדוגמה שלך? הפער זה שהוא מרגיש פחד שעוד פעם הוא יישאר לבד. הוא לא מתקשר את זה, הוא לא... והבחוץ, מה? הבחוץ זה לא נכון, כי בעצם אף אחד לא נוטש אותו, וכולם אוהבים אותו, והכל בסדר, ואין סיבה שהוא ירגיש נטוש, למרות שהוא כן מרגיש ככה בפנים. זה מה שאתה אומר? כן, יכול להיות, כן. אוקיי. יכול להיות הרבה מצבים. יכול להיות, אבל בוא נלך לטראומות קשות. שקרתה טראומה קשה, קרתה לי נגיד טראומה קשה, ואחר כך הלכתי וסיפרתי, ולא האמינו לי גם, אולי. נגיד נאנסות, יש הרבה קורבנות אונס, אני יודע, שהם באו ובסוף ישימו אותם. אוקיי, ואז מה? אז מה? בוא תמשיך את הדוגמה אז יש חוויה שהעולם הוא מקום מסוכן. כמו איזה איום תמידי מסביב, זה כבר סימפטום של PTSD, של פוסט-טראומה. שכל רגע יכול לקרות משהו שיפגע בי. עכשיו אנחנו נמצאים במציאות שזה גם נכון, שזה מוחצן יותר, שבאמת כל רגע יכול לקרות משהו שיפגע בנו. האיום הוא ממשי כרגע מבחינת המלחמה, אבל החוויה של האיום הממשי הזאת, היא מאוד מאוד חיה במצבים של פוסט-טראומה. וזה כאילו החיים זה סכנה. העולם זה מקום מסוכן, העולם זה מקום לא בטוח, יש איזו עוררות יתר כזאת, דריכות. כן. ואז
כאילו אני וזה מנסה הפער, לשדר. וזה הפער. בוא תגיד מה הפער, אז תגיד, אז הפער זה, הפער בדוגמה, בין זה כן, שאני נראה שאני מרגיש בטוח בעולם, לזה שאני מרגיש חסר ביטחון. נגיד, הבנתי. בדוגמה אחת, כן, יכולות להיות עוד המון המון דוגמאות, אני לא רוצה שנצא פה עם איזה הגדרה ספציפית כן, לפער, אלא רק להבין שהפער הוא גם אנושי, שאלה אם אנחנו נעשה את העבודה לצמצם אותו, או שלא. מה היתרון כי בלצמצם אותו? מה זה שקט נותן? פנימי, למה זה שווה לעשות שקט, את זה? מה יצא לי מזה? מה להרגיש ישתנה? בטוח, מה? להרגיש בטוח, אה, להרגיש שקט פנימי, להרגיש מנוחה, להרגיש שייכות, זה מסע ריפוי. באמת, אני לא מכיר את כל בני האדם, אני חושב שיש, גם אם אני חוזר לג'וזף קמבל, למסע הגיבור, אז יש משהו שהוא זה אצל כולם. בוא נלך לדורותי, ניקח את דורותי מארץ עוץ, שהיא בעצם קרסה לתוך עולמה הפנימי, בתוך משבר פנימי, והיא איבדה את תחושת הבית והביטחון שלה. ואז היא הרי לא רצתה למצוא את הקוסם, היא רצתה לחזור הביתה. וברגע היא מצאה את שביל הלבנים הצהובות, אז היא בעצם מצאה את החלקים האבודים שלה, שהיו מנותקים אחד מהשני, מה שנקרא בשפת הטראומה דיסוציאציה. היה את החלק שמרגיש שהוא לא מספיק חכם, את החלק שמספיק שהוא לא מרגיש, שהוא לא מספיק מרגיש, או רגיש, ואת החלק שהוא אמור להיות אמיץ, אבל הוא פחדן. וכל אחד היה אבוד בעולמו הפנימי, האישי, ואז הם הפכו לחבורה שיכלה לרקוד כל הדרך חזרה אל הבית. היה מחזמר, שירים, שרו, רקדו. והכלב הוא בעצם הטוטם שלה, הסמל שלה להזכיר לה מאיפה היא באה. ולאן היא הולכת. והוא לא מדבר בכלל, דרך אגב, יש אני חושב איזה 12 ספרים, בספר התשיעי מגלים שהוא יודע לדבר ושואלים אותו, מה זה, למה לא דיברת עד עכשיו? אז הוא אמר, לא היה לי שום דבר להגיד. גדול. אוקיי, אז בוא, אמרנו הטראומה, איך הטראומה מתבטאת במציאות בישראל, אז אמרת רק המלחמה, בוא נרחיב על זה קצת. כי אתה יכול להגיד ככה שישראל מהיום שהיא נוסדה, היא רק מלבה טראומות, וזה הכל טראומטי, והדחקות, הרי תחשוב, אנחנו באנו פה, לקחנו, גירשנו אותה, באנו להקים מדינה יהודית, אז כל מי שלא יהודי הוא לא חלק מהמדינה היהודית, אבל היו פה אנשים שהם לא יהודים, הרבה, אז בעצם גירשנו אותם, הרגנו אותם, בכל זאת שמנו את המדינה היהודית, שהיא חייבת להיות על חרבה, היא חייבת, אנחנו רואים את זה היום, את התוצאות, זה לא ייגמר, השביעי באוקטובר יקרה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, עד שלא נתעורר למציאות המדומה שיצרנו פה, כאילו אנחנו איזה עם נבחר, עם שבנה לעצמו מדינה על חשבון עם אחר, וחייב להילחם ולהילחם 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 כדי לשמור על זה, על הדבר השקרי הזה. אז מה אני בעצם אומר פה? איפה הטראומה? אז הטראומה היא גם, נראה לי שאתה בא ואתה הורג, ואתה בונה משהו על הרג, אז יש לך טראומה, לא יעזור כלום, אתה בהדחקה ענקית, יש פה הדחקה ברמה מדינית, ישראלית, לאומית ענקית. כאילו לא היה נקבה בכלל, נגיד, תחשוב, כל מיני דברים שגם בשטיפת מוח של הציונות, כאילו כדי שהמדינה היהודית תוכל להמשיך לשמור על עצמה, אז היא עושה אפרטייד ואומרת אין אפרטייד, ותלך 100 שנה אחורה, אני בודק את זה כל הזמן, היה פה 10% יהודים ב-1920, 10%, תחשוב, מיליון ערבים ו100,000 יהודים. אז לא מדברים על זה. מדינה שלנו, הם מחבלים, הם לוקחים לנו, אבל מה אנחנו לקחנו להם? לא, הדחקה, הדחקה, הדחקה. למה אני מספר לך את כל זה? כי אם זה כל ההדחקה שאני רואה אותה מסביבי כל הזמן, ואני מתעורר אליה פשוט, אז איפה פה הטראומה בעצם? תראה, זה נושא מאוד עצוב וכואב, אני לא אכנס כרגע לפוליטיקה. אני אדבר בעצם איך שזה מתבטא בחוץ, ואיך שזה מתבטא בפנים, בפער שאני ניסיתי לדון בו במפגש הזה. גם אני מקווה שהשיחה הזאת תעורר השראה באנשים, לחקור את זה בזכות עצמם ובתוך עצמם, ולא לקחת פה עובדות כמשהו קיים. ואני חושב שהפער בסוף הוא במלחמה. הוא במלחמה ביני לבין עצמי וביני לבין העולם.
וברגע שאני יכול לעשות שלום ביני לבין עצמי וביני לבין העולם, אז הפער הזה מצטמצם. וזה בדיוק מה שקורה גם בחוץ, בדיוק מה שתיארת עכשיו בחוץ. השלום, המלחמה בינינו לבין עצמנו ובינינו לבין העולם. כן? זה ברור מה אני אומר. בוא נדבר על הערבים, אנחנו פה בישראל, הרי אתה אומר על ישראל עכשיו. אני אומר, אבל זה גם, זה לא רק הערבים, זה גם בינינו לבין עצמנו, כל ההפגנות, סביב הממשל, עוד לפני השביעי לאוקטובר, כל המלחמה הזאת, בינינו לבין עצמנו, בתוך עם ישראל. אני בכלל לא בא להגיד מי צודק ומי לא צודק, ורק המלחמה שהייתה בינינו לבין עצמנו, והמלחמה בינינו לבין העולם, האיומים, זה סוג של המודל של הפער, שניסיתי להגיד של הטראומה. ובעצם הצמצום שלו, העבודה שאנחנו... לא הבנתי את הפער. סליחה, לפני שאתה מדבר על העבודה, אז יש את הסכסוכים בתוכנו, הרי אתה כאילו מדמה את ישראל לבן אדם, נכון? אחד. אז שקוראים לו ישראל. אז בתוך ישראל יש כל מיני קולות, יש ימין ושמאל וביביסטים ואנטי ביביסטים ואלה והדתיים והחילונים והשנאה פה והשנאה שם. אז זה כאילו דומה לבפנים שיש לי את הפחדים שלי ואת הספקות שלי וכל 5 דברים האלה שמקודם אמרת שמאיימים בזה. גם. ויש לי את התפיסה שלי, את עצמי, שהיא, אני נגיד במקרה של ישראל, זה אני בסכנה, אני צריך להגן על עצמי, גם יש פה טראומה יהודית, אתה יודע, שעוברת בין דורית עם השואה, ועם זה שאנחנו עם נרדף. תחשוב, אנחנו עם שכל הזמן נרדף. זה אומר שאני ואתה, יש בגנים שלנו, יש את התסביך רדיפה הזה, ואת התסביך נטישה, ושאין לנו מקום, ושאנחנו נודדים, וששונאים אותנו, ושאנחנו לא בטוחים בשום מקום. ואז הגענו לארץ, וגם פה אנחנו מרגישים את זה, שאנחנו לא בטוחים, ואנחנו יוצרים מדינה שהיא נוצרה כדי לשמר את החוסר ביטחון, כי אנחנו כל הזמן צריכים להילחם בשביל לשמור עליה, וכל מה שצריך לעשות זה להגיד, אנחנו לא מדינה יהודית, אנחנו מדינה, עם כל האנשים שגרים פה, יאללה בוא נחיה בשלום. כן. אז תחזור לישראל, מה שאמרתי, עכשיו אתה תגיד את מה שאמרתי במילים שלך, ישראל הוא הדוגמה, ישראל מדינת ישראל, תן דוגמה לפער, עדיין לא הבנתי איפה, הפער בין הבפנים של ישראל לבחוץ שלו. אז בוא אני אקח את זה, אני אחדיר את זה לעצמי, לדוגמה שלי עם הריברסינג של שחף, שאמרתי לך, אתה זוכר, ששיתפתי אותך בהתחלה על הפער, שהייתי מרגיש מבוכה או חולשה או חוסר ביטחון, והייתי משדר את הביטחון כלפי חוץ. והצמצום של הפער, זה להראות את החולשה שאני מרגיש חלש. עכשיו, אני לא אומר מה מדינת ישראל צריכה לעשות. אני שואל, תגדיר את הפער שיש במדינת ישראל. אני אגדיר, אני אקח את זה לעצמי. הפער של הבפנים של מדינת ישראל, לעומת הבחוץ של מדינת ישראל, זה מה שאני רוצה להבין. שבתוך ישראל אנחנו נלחמים בינינו לבין עצמנו, ובחוץ אנחנו נלחמים בינינו לבין העולם. אז איפה הפער? שאנחנו מראים איזושהי עוצמה, איזושהי חוזקה כלפי חוץ, למרות שכבר רואים את הבפנים. למרות שכבר רואים את הבפנים. שבפנים, הבנת, בפנים זה לא הרמוני בכלל, זה מלא קונפליקטים ובעיות, אבל בחוץ זה עם חזק, נלחם, כובש, זה הכוונה, מעצמה, גרעינית, נהרוג את כולם, נהרוג את איראן, ניכנס בכל העולם, אבל בפנים הכל רקוב ומתרסק וקונפליקטים מוחלטים. הבנתי, הסברת. אתה זה המילים שלך, אבל כן, וגם אם לא נלך לזה, גם בואו ניקח גם את כל העניין המעצמה כלכלית וההייטק וזה. המעמדות פה בארץ, יש פה, אני לא רוצה לפתוח את זה, אבל זה לא בדיוק כמו שזה נראה. נכון, פרצופה של המדינה. סטארט-אפים, פרצופה של המדינה. אז כאילו זה מעצמת, סטארט-אפ ניישן, שיש פה הרבה ילדים שהולכים לישון רעבים, עם כל הסטארט-אפ ניישן. נכון, אוקיי, מדהים. עכשיו, מה זה פוסט-טראומה? בוא נדבר על זה. ו-MDMA, הרי MDMA עוזר לפוסט-טראומה. בוא נגיד שעבודה עם MDMA ופוסט-טראומה זה פחות התחום שלי, אז אני יכול להגיד מהידע הכללי שיש לי, אבל זה פחות התחום שלי. אבל עבודה עם אני באמת חושב... בוא נתחיל ממה זה פוסט-טראומה. ותן דוגמאות. תן דוגמאות לפוסט-טראומה. האפקט שמגיע אחרי הטראומה. הפער שנוצר אחרי הטראומה, שגורם לתחושה של חוסר ביטחון מול המציאות. וזה יכול להתבטא, כמו שאמרתי, בתחושה שיש איום שכל הזמן יכול להגיע. ואז האיום הזה יכול לייצר סגירות, ויכול לייצר גם התקפי זעם. אלימות שהיא
האלימות שהיא אלימות כלפי חוץ, אלימות שהיא אפילו אילמות, כמו להיות אילם, אוקיי? ולהסתגר בפנים. זה יכול להגיע עם כל מיני דברים, עם פלשבקים, עם קושי לישון, עם קושי לתפקד, זה תלוי באיזה רמה של פוסט-טראומה. פוסט-טראומה ברמת הקשה תהפוך להפרעת אישיות, זה, לא יודע אם זה נכון כרגע להגדיר פוסט-טראומה, אתה מבין? אבל זה הפרעת דחק, זה מצב של איזשהו דחק פנימי, שצריך כל הזמן לבסט אותו, או להרגיע אותו, או לעשות איתו משהו, והוא מפריע לתפקוד נעים בחיים, לתפקוד של מנוחה. אנשים יכולים להיות דרך אגב מאוד מצליחנים, שזה לא יתפס, אבל זה לא הצלחה מתוך רוגע. כן. הצלחה מתוך מלחמה או חוויה כזאת. תגיד, איך יכול להיות שעד עכשיו דיברנו ולא הזכרנו אפילו פעם אחת את הילד הפנימי? אני חושב שהזכרתי באחד האבות. אבל כל כך, בוא נקדיש לו ככה איזה רגע. מה הילד הפנימי? אז עד כמה שאני יודע, השם הנכון זה הילד הפלאי. השם שיונג נתן לזה. עכשיו עולה לי גם המשחק וונדרבוי שהיה פעם. לא יודע אם זה קשור. לא מכיר. הילד הפלאי שהוא מוכן, הוא מתפעל מהחיים. כן, הילד הפנימי שהוא מקום מאוד מאוד עוצמתי, מאוד מאוד חי, מאוד מאוד יצירתי, מלא בתשוקה, באהבה, בעוצמה. אבל אם הוא לא מקבל את זה, אז הוא יכול להיות, אם הוא לא מקבל את המחל להיות העוצמתי הזה, זה לא ילד קטן שנמצא בפנים ממוצץ וזה, זה ארכיטיפ, לאיזושהי חוויה פלאית, שהוא אוהבת להתפעל, כן, כמו ילד קטן, הוא מתפעל, הוא רץ מפה, הוא מתפעל. אבל מה עם הילד הפגוע? הרי אתה רואה ביחסים שיש בין אישה לגבר, והגבר נגיד, יש לו איזה טראומה מהילדות, ואז האישה אמרה לו משהו שבכלל הדליק את הילד הפנימי שבו, ואז הוא התחיל לצוק עליה, בגלל שהילד הפנימי הגיב, המבוגר מגיב מתוך הילד הפנימי הפגוע, על זה אני מדבר. כן, תראה, תשמע, יש פה כבר הגדרות רציניות, כי צריך להכניס פה להגדרה גם את הצל. כן, הצל שלנו. עבודת צללים. עבודת צללים, כן, הצל שלנו. הרבה פעמים מה שקורה, הילד הפנימי, אני אגיד, אבל גם לא בדיוק נכון להגיד, הילד הפנימי הוא שם, הוא פשוט, בשביל שהוא יקבל מקום בעולם, צריך להוריד את שומרי הסף. שומרי הסף, הרבה פעמים זה הצל. בונה, מה אתה אומר לי ככה? המקום הזה של הצדקנות, אני צודק, אתה טועה. ברגע ששני אנשים מתווכחים, בדרך כלל שניהם טועים. הם טועים מזה שהם מתווכחים בכלל. כי הצדק הוא יכול להיות נכון, ויכול להיות שאני גם צודק, אבל זה ישאיר אותי לבד. ואם אמרת על הבני זוג, ועל המקום של הילד הפנימי, אז אני חושב, זה כמו זה לא מגיע אפילו עד לילד הפנימי, והצל בא ועושה שרירים, אל תגידי לי ככה, אתה אל תגיד לי ככה. איך הוא עשה לי? למה לא ראית את השקית של הזבל? אתה לא רואה אותי. ואז זה לא שלא הורדת את השקית של הזבל, אפרופו פוסט-טראומה, זה יכול להיות, זה לא שלא הורדתי את השקית של הזבל, לא עמדתי במילה שלי. אם אני לא אעמד במילה שלי, להוריד את השקית של הזבל, איך אני אעמוד במילה שלי למשהו יותר גדול? לפרנס אותך, ולהביא לך ילדים. כן. ואז הילד הפנימי, הוא מתחיל לא לסמוך, אבל אני חושב שצריך לחבר את זה גם לעבודה עם הצל. הילד הפנימי זה עולם חי, אבל הרבה פעמים הוא מסורס. כן. הוא צריך אבא ואמא. הוא גם צריך להיות האבא של עצמו הרבה פעמים, אני הבנתי. שהילד הפנימי צריך לגדל הורים של עצמו, ולתת המבוגר, מיכאל, נותן לילד הפנימי שלו משהו, אני לא מקבל מאשתי, או מאמא שלי, או לא יודע ממה שהיה בעבר. אתה צריך לבד לגדל אותו. תראה, כן, קודם כל כן, וכל הדימויים האלה יכולים קצת ללכת לאיבוד בדרך, של מה זה אומר לגדל אותו, ומה זה אומר לקחת אחריות, ובאמת לעבוד עם המקומות האלה, ולגלות את התעצומות נפש הגדולות האלה, וכמה באמת הפחד שלנו הרבה יותר מאהבה, ומהעוצמה שלנו, ולא מהחולשה והחוסר ביטחון. כי המקום העוצמתי הזה צריך את האבא והאמא שיכילו. נכון שהיינו ילדים, אז אבא ואמא במצב נורמטיבי,
הם דאגו כל הזמן לשים לנו את הגבולות, אוקיי, אתה יכול להתקדם עד לשפת המדרכה, פה תעצור, תלך אחורה. הם נתנו לנו לחקור, להסתובב בעולם לחקור. ולאט לאט אנחנו למדנו להיות בתוך הקווים. והקווים האלה הם אחלה. עד לסוף גיל מסוים, לסוף גיל ההתבגרות נקרא לזה. וברגע שאנחנו רוצים לצאת רגע מהקווים האלה, זה גם לעבור לחוויות הטרנס-פרסונליות. זה לחזור לעוצמה הפלאית של הילד הפלאי הזה, אבל במקום בוגר יותר. כן. לא מהמקום של הילד. ואז באמת, הרבה העניין זה גבולות. אפרופו, אם הזכרת עבודה עם MDMA ובכלל חומרים פסיכדליים, יש שני מושגים חשובים שזה סט וסטינג. זה המסגרת שמחזיקה אותי והרקע שלי שישפיעו על עוצמת התהליך. אז לכל דבר בתהליך, היום יש לי אפילו סדנאות, שאני עושה סדנאות לחיבור, לעבור מסעות, דרך מנוחה. הכלי זה מנוחה, אנשים באים 3 שעות, או אני עושה לפני זה שיחת כוונה וחיבור ודיוק, 3 שעות מנוחה, מדהים, אנשים עוברים תהליכים מדהימים, רק לנוח. הם רק צריכים את הסטינג שייתן להם לנוח בלי רגשות אשמה. כן, וואו, נכון, מדהים. כן. זה מזכיר לי שאני זוכר שהיה לי התקפי חרדה בזמנו, אז כשהייתי טס לאנשהו, נגיד שעכשיו אני בהתקף חרדה, ואני לא צריך לטוס לאנשהו, איך שאני נכנס לטרמינל, נגמרת החרדה. כי אני עכשיו, אתה יודע, יש הפסקה, אני צריך לטוס לשם, צריך לעמוד בתור, לעלות למטוס, אין לי מה לעשות, אני יושב במטוס, המטוס סגור, אני טס, מה אני יכול לעשות? כלום. אז אני יכול לנוח, וגם אין חרדות. איך שאני נוחת, בום, החרדות חזרו. אוקיי, תגיד, מה זה הצורך האנושי? השאלה היא, איך זה מתחבר לצורך האנושי? אז מה זה, ומה זה הצורך האנושי, ואיך זה מתחבר? אתה מבין את השאלה? אני יכול להבין, כן, הצורך האנושי להרגיש שייכות, להרגיש ביחד, להרגיש שאנחנו טובים, להרגיש שקט, להרגיש אחדות, להרגיש אהבה, דברים פשוטים. לא להרגיש דברים מורכבים שקשה להגיע אליהם ברמת המעמד, נקרא לזה. זה לאו דווקא קשור למעמד של הבן אדם, לכמות הכסף שלו, להשכלה שלו, למצב המשפחתי, לבגדים שהוא לובש. זה לאו דווקא קשור לדברים האלה שהם ישיגו לנו את הדבר, אלא הצורך האנושי. באמת, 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 אם אני מחזיר לדורותי, להרגיש בבית, לחזור הביתה. שיכול להיות, הרבה תפיסות רוחניות גם מדברות שהמסע שלנו כנשמה בגוף הפיזי, זה מסע לחזור הביתה. זה תהליך פרידה. אנחנו נקשרים לגוף הפיזי, וכל החיים זה תהליך פרידה אחד גדול. אז איך אתה מחבר את זה לעבודה עם נשימה, מדיטציה ותרגולים רוחניים? וואו, במלא דרכים. אני חושב שדרך המדיטציה והתרגולים הרוחניים, כל פעם אני מגלה עוד איזה פיקסל של התמונה שמפליא אותי עד כמה הדבר הזה ענק, ועד כמה אין לי סיכוי לתפוס את זה באמת. ואיך להוריד קלישאות לאדמה, כמו הקלישאה יש קלישאת זן, אני חושב, של הדג חי במים. למה שהוא ירצה, לא יודע אם אני אומר את זה נכון, אבל למה שהוא ירצה לצאת מהמים? הוא ירצה לצאת מהמים, הוא ימות, כאילו. יש איזה צורך אנושי לצאת מעצמנו, אבל לאן לצאת? או להבין את אלוהים, או... אין, אנחנו בתוך המים, זה המים, זה מה שיש. גדול, תקשיב, מעניין בטירוף, ומעניין אותי לדעת אם לסיום יש לך איזשהו מסר קצר שהיית רוצה להעביר לצופות ולצופים? ברור, תהיו טובים לעצמכם. זה נראה לי המסר הכי חשוב. ברגע שאנשים טובים לעצמם, הם גם טובים לעולם. ברגע שהם טובים לעצמם, יש שלום בינם לבין עצמם ובינם לבין העולם. אני חושב שזה המפתח וזה לא פשוט, וצריך לזכור שאם יש יותר מדי מלחמות, אז צריך למצוא את המישהו הזה שיהיה איתנו בתוך המלחמות ולא להישאר איתם לבד. כי זה הכי מסוכן, כי כשנשארים עם מלחמות לבד, אני חושב שזה מגיע להסלמה, פיצוצים. בינינו לבין עצמנו, אני לא מדבר עכשיו על המדינה. כן. אני כן מאחל לנו כמדינה למצוא שלום בינינו לבין עצמנו ובינינו לבין העולם כמה שיותר מהר, ושכל האנשים כבר יחזרו הביתה. זה באמת כבר עבר כל גבול, זה מטורף מה שקורה. וואו, זה כל כך כואב, כל כך הרבה סבל. הלוואי ויגיע השלום הזה במהרה. אמן,
אמן, איזה מסר מדהים, איזה רעיון פצצה, נהניתי מכל רגע. הפרטים שלך יופיעו מתחת לרעיון, שהצופים והצופות יוכלו ליצור איתך קשר, והיה והם ירצו לעשות עבודה רגשית, עם הילד הפנימי, עם הילד החיצוני, עם הקונפליקטים, עם הרגשות, עם הריברטינג, עם הכל. אתה תותח על, היה פשוט תענוג לדבר איתך, ועל כך אני רוצה לומר לך, תודה רבה. תודה לך, תודה רבה, באמת היה תענוג.